בעצם נשאר לנו עכשיו רק לקחת או דבק חם או איזשהו דבק חזק מספיק ולתפוס ולהדביק בעזרתו את הנקודה שבה השיפוד המוביל מחובר לכף היד, בסדר? אנחנו רוצים שזה יהיה מודבק טוב מאוד ולא ייפרד, אוקיי? זה כאן, זה כאן, שזה יספיק. כן. אני אעשה לכם סרטון שרואים את זה. זה לא לגמרי טוב. אם רוצים את זה, הייתי עושה פה דבק חם. פה הייתי עושה דבק חם, או דבק, איזשהו דבק לבן, או משהו כזה שכשהוא ידבק, לא תהיה לו אלסטיות כמו של הדקט טייפ. כמו של ה... בוא נשים בינתיים בצד השני גם. בסדר? נשים פה. פה אוקיי, אני רוצה שכשאני מסובבת את זה הכל הידיים יישארו ישרות, אוקיי, סבבה, זה בסדר. ופה אפשר לשים גם, אפשר לשים פה בין לבין כדי לשמור על המרחקים, מרחקים שווים בין הידיים לבין הגוף. אפשר לשים או גאפר או סל טייפ או איך קוראים לו, אזיקון או כל מה שעולה בדעתכם שיגרום לזה לא להיצמד, אוקיי? אפשר לעשות פה עוד שכבה, אוקיי? עכשיו אפשר לקצר את ה... לקצר את השיפודים לאורך המתאים. אפשר להוריד את השפיץ. אוקיי? אפשר להכניס גם פה, הייתי מכניסה ליד הראש. הייתי מכניסה פה איזה כזה, איך קוראים לו, אזיקון, כדי שהראש לא יוכל לנוע ימינה ושמאלה. אוקיי, כאן אחד. צד שני של הראש. שהוא יוכל לנוע קדימה ואחורה, אבל לא יוכל לנסוע ימינה ושמאלה, לזוז ימינה ולשייט לי ימינה ושמאלה. זה כאן. אוקיי, ונגזור את זה. דבר אחרון שאפשר לעשות זה אם אתם לא רוצים שהברכיים של האיש הזה ילכו קדימה ככה בצורה לא הגיונית, אז אתם צריכים לחשוב על דרך
על איזשהו על איזשהו מחסום שיאפשר לברכיים, לחלק הזה לנוע כל הדרך רק עד לכאן בלבד. אוקיי? אפשר לחשוב על איזשהו דבר כזה, ש איזשהו מעצור כזה ש רגע, ש יה פה רגע, מה עשיתי? לא טוב. איי, פויה, זה לא טוב. רגע, לא, שניים נניח נעשה ככה. אוקיי, אז הוא יכול להזיז את הרגל לכאן כמה שהוא רוצה, וכאן יש חסימה. אוקיי, יפה, נעשה את זה גם בצד שני. לקחתי את זה, הכנסתי לכאן את שתי הרגליים של הסיכה וכופפתי אותה לכאן, שהיא לא תיתן לה ברך לזוז לאן שהיא רוצה, אוקיי? עכשיו הברכיים יכולות להתכופף כמו ברך רגילה, רק אחורה ולא קדימה, אוקיי?